להציג איזושהי תפיסת עולם פדגוגית מסוימת שבאה לידי ביטוי במכלול החיים בגן. החינוך הדיאלוגי מתבסס על ערכים של כבוד הדדי, של סולידריות, של שוויון ערך האדם. במובן שכל אדם, ילד או מבוגר, יש לו את הזכות ליחס של כבוד בדרך ארץ. העיקרון זה האמון ביכולות של הילד. לגנים הדיאלוגיים יש כמה עקרונות משותפים, בחירה, עצמאות, ביטוי במגוון דרכים, כמו שראיתם פה ותכף אני ארחיב, הרכבים חברתיים מגוונים. החינוך הדיאלוגי הוא הדיאלוג בין אדם לאדם באשר הוא אדם. אני באמת מאמינה בהקשבה ובדיאלוג עם הילדים. אני לא, היום, בטח היום ובכלל, אני לא חושבת שיש את המורה שהוא בעל הידע ומעביר לילדים את כל הידע, אלא לילדים יש הרבה ידע בעצמם וצריך להתחבר למה שהם יודעים ומשם לצמוח וללמוד ולהתפתח. להקשיב, הקשבה לילד, מה הוא אוהב, מה הוא רוצה. כל המעגלים שעובדים יחד, בין הילדים לבין עצמם, בין הילדים לבין המבוגרים, בין המבוגרים לבין המבוגרים האחרים. יש להם הרבה מקום לבחירה, הם יכולים לבחור באיזה מוקד לבחור. הם יכולים לבחור את המשטח שהם רוצים, יש פה הרבה משטחים. את החומרים, הם רוצים את זה על שולחן עגול, על שולחן נמוך, על הרצפה. יש להם הרבה אפשרויות. הדגש אצלנו הוא לא רק על האינדיבידואל ועל ההגשמה העצמית שלו, אלא על האינדיבידואל כחלק מתרבות מסוימת, כחלק מחברה. ואיך הוא, לצד ההגשמה העצמית שלו, לצד הביטוי המאוד ייחודי שלו, גם לוקח חלק בתוך החברה, בין אם זה אם הוא רואה את האחר, או דואג לו, או מפנה את המקום שלו לטובתו. להאמין בילד שהוא יכול, שהוא מסוגל להתייעץ איתו. אנחנו מתייעצים עם הילדים, רואים מה מעניין אותם את החדרון הצדדי, אתם ראיתם פה? אז תכף תראו. זה היה חדר לא מנוצל. ממש, זה לא חדרון, זה מין מסדרון כזה. אז שאלתי את הילדים, מה אתם רוצים לעשות שם? איזה רעיון יש לכם? כי לנו לא היה, לי לא היה רעיון. אז הם אמרו חדר סודי, חדר עבודות סודי, מקום סודי, מקום מיוחד להחביא דברים סודיים. אם אנחנו מבינים שיש פה משהו שמושתת על איזשהו צורך, זה לא אומר שאני מקשיבה לרצון שלהם וכל מה שהם רוצים קורה. אבל זה אומר שיש פה איזשהו צורך, כמו עם המשחק, שאני מקשיבה לצורך ולא לרצון. חשבנו מה אנחנו יכולות לעשות שיהפוך את זה לעוד אפשרות, שתיתן לילדים עוד משהו מעבר למה שיש בתוך הגן, שזה הגואש, הדבק. הם בוחרים להם איזשהו משטח. יש להם פה סלסלות. הם בוחרים להם את החומרים, גם אלה משטחים, ובעצם כל אחד יוצר לו את היצירה שלו ללא הדבקה. הבחירה יוצרת אצל הילד הקשבה גם לעצמו וגם לסביבה. ברגע שאנחנו אומרים לו, יש לך בחירה, עכשיו את עוזבת את אותו שולחן, אבל יש לך בחירה לשולחנות אחרים, אז המיקוד השליטה הופך להיות אישי שלי, ואז לאט לאט זה בונה התנהגות חיובית. במהלך השנה הסתכלתי על הילד הזה, ואני מסתכלת על ילדים, ואת רואה אותם, ואת צופה בהם, תוך כדי מה שהם עושים בגן. וראיתי מה התחום שהוא הכי התחבר אליו. הוא ניגש לסדנה, ויש לנו פה את הגרוטאות האלה, ומאז הוא לא יוצא משם. כי מצאתי את התחום עניין שלו, את המשהו הזה שעניין אותו, ודרך שמה הקשבתי לו, ודרך שמה התחברתי אליו. זה מאפשר לילדים לפתח איזושהי מיומנות של מכוונות עצמית לבחירה, למיקוד, שליטה פנימי. חייבים לסדר, אפשר לבחור איפה. חייבים לאכול, אפשר לבחור מתי. יש את הבחירה בתוך הגבול. לעצמאות בתוך המרחב, הרבה מקום לבחירות שלהם, ומה שמאפשר לנו כצוות לקחת צעד אחד אחורה הרבה פעמים ולהתבונן בהם, לעקוב אחריהם, ללוות אותם, לזהות את הצרכים. אחת האימהות נכנסה, מסתכלת על הגן, ואז היא רואה, היא אומרת, מה זה הגן הזה? לומדים פה בחוברות ולומדים פה דרך דברים? אמרתי לה, לא. הסדר יום מתבסס על פעילות חופשית. יש סדר יום, אבל הסדר יום הוא סדר יום שהוא מאפשר, הוא הרבה יותר פתוח. מהבוקר כל הפינות פתוחות בגן. אז היא אמרה, יש סדנה חופשית פה בגן? אז אמרתי לה, כן, יש סדנה חופשית. יש שוויון ערך הפעילות, זה לא משנה אם הוא משחק, אז הוא לומד אינטראקציות. אם הוא בונה,
הוא משכלל את המוטוריקה שלו, את הבנייה שלו, את החשיבה שלו, אם הוא יוצר, אם הוא קורא. שוויון ערך הפעילות, כל המיומנויות, הוא יכול לרכוש אותם בכל מקום בגן. זה בעצם למידה סמויה. הילדים לא יודעים שהם לומדים את כל הדברים האלה. הם לומדים פה ברמיקור כל כך הרבה דברים. הם לומדים את המספרים, הם לומדים סדרות, הם לומדים מספרים עוקבים. והילד לא מרגיש שהוא לומד את זה. אז אנחנו עושים משחקי מעברים למשל, שזה משחק שאנחנו יושבים במפגש, ואז אנחנו רוצים לצאת מהגן לחצר, אז אני שואלת, ילדים שהשם שלהם מתחיל בצליל בא, ואז יוצאים, ואת רואה ככה מי יוצא ומי לא, מי מקשיב. הרבה הורים פונים אליי ושואלים אותי, הילד שלי לא רוצה ללמוד חוברת, מה עושים, איך אני גורם לו, צריך הכנה לכיתה א', לא צריך הכנה לכיתה א', אז אני אומרת לא. שמהדברים הכי קטנים אפשר ללמד את הילד לעשות וללמוד כל כך הרבה. אם זה למשל, אני רוצה עכשיו להתקשר לאבא. מה המספר טלפון של אבא? איזה מספרים אני צריך? 0, 5, 0, ואז הילד יודע לזהות את המספרים. צריכים לקנות מצרכים, נגמר השוקולד בבית. איך אני כותב שוקולד? באיזה צלילים אני צריך? ומוסיפים אותה לרשימה של המצרכים של הסופרמרקט. וכל מיני דברים כאלה, אפייה משותפת. כמה צריך ביצים, כמה לא צריך ביצים, 2, 3. כל הדברים האלה בעצם יוצרים גם אינטראקציה בין הילד להורה, וגם הילד לומד מבלי שהוא ידע שהוא לומד. באחד הימים הם סרטטו מבנה מאוד גבוה של קוביות, וכשהם באו לבנות אותו בפועל, התפקידים ומתועד, הכל התפרק להם, והם לא ידעו מה לעשות, ולאט לאט תוך כדי ההובלה של התהליך בעצמם, הם הבינו שהם צריכים לקחת משטחים יותר רחבים, ולשים אותם למטה, וראש כדי לייצב את זה, אבל הם עשו את זה בעצמם. הם הלכו וניסו, ועוד פעם לקחו, ועוד פעם, עד שהם הבינו בעצמם. להציב להם גירויים מסוימים, שימשכו אותם ויעזרו להם ללמוד ולעשות. זה מאפשר לילדים גם דרכי ביטוי שונות, בכל מיני דרכים, וגם התאמה לצרכים ולקצב של כל ילד. בתפיסה שלי, בהתאמה לתפיסת החינוך הביולוגי, הילד הוא בעצם לא רק בעל צרכים, אלא ילד שהוא גם בעל יכולת, ושם אני רוצה להצטרף אליו. אני יכולה לספר לכם על ילד שהיה פה בשנים האחרונות, חוסר בגבולות והשתוללות וגם קושי בראיית האחר. הוא היה מאוד עסוק בעצמו, לא הייתה לו שום פניות למה שקורה סביבו. היו לו שני תפקידים מרכזיים בגן. התפקיד הראשון שלו היה להיות זה שאחראי על כל הפציעות והחבלות של הילדים. אם מישהו היה נפצע או נחבל, הם כולם ידעו שהם פונים אליו. משהו שנורא העצים אותו ותרם לתחושת הערך העצמי שלו. כי האחר רואה אותו ובכך הוא יכול לראות את האחר ולטפל בו. לפעמים אני מרגישה שאני צריכה להיות יצירתית ולחשוב כל מיני מה אפשר לעשות. לפעמים זה קצת קשה, אבל בסופו של דבר מוצאים את הדברים האלה שככה יעזרו ויסייעו לילדים. רואים שזה מהם, וזה מדהים. אני בטוחה שהילדים באים לגן שלך בשמחה.